בואו לתרגל איתי לבוקר. קודם כל צריך לצחצח שיניים. אוקיי, סיימתי לצחצח שיניים, עכשיו אני צריכה להתלבש. אני אחזור אליכם. אוקיי, התלבשתי עכשיו. עכשיו צריך... בואו נחשוב על זה. כן, לחמם. בואי נחמם עכשיו. אוקיי, אז קודם צריך לעשות שפגאט לכמה שניות כדי שלחמם. אוקיי, אני מחממת עכשיו. אני עושה שפגאט. אני מחממת. המורה שלי אורה, היא אומרת לי לעשות פוינט. עכשיו רגל שני, אני אחזור אליכם. אוקיי, סיימתי לחמם, וזה הכל. ביי יוש.